שלום, אני עורכת דין אורנה דוידאי. משרדי ממוקם בפתח תקווה ליד בית המשפט המחוזי ברחוב מוטה גור 7. אני עוסקת בכל מגוון תחום המשפט האזרחי, כאשר תחומי ההתמחות העיקריים שלי הם תחום נזקי הגוף, הוצאה לפועל ופשיטות רגל, מקרקעין ונדל"ן. אני בעלת השכלה נרחבת בתחום הבריאות, יש לי תואר שני מאסטר במנהל מערכות בריאות, תואר שני נוסף במדעי הרפואה ותואר ראשון בפיזיותרפיה. כמובן סיימתי בהצטיינות את התואר הראשון במשפטים. כיום אני יועצת משפטית לחברות וארגונים וחברת דירקטוריון בשתי חברות. מטבע הדברים ומתוך היכרותי עם מערכת הבריאות שאותה ניהלתי במשך שנים רבות, אני עוסקת בתחום נזקי הגוף. תחום נזקי הגוף הוא תחום מאוד מאוד מורכב ונרחב. חשוב מאוד שייצג אותך עורך דין שיש לו גם ידע רפואי וגם ידע משפטי. כמי שעסקה שנים בניהול רפואי, יש לי ידע רחב בתחום. אני מכירה את הקריטריונים לשיקום, את המומחים הרפואיים השונים בתחום. אני יודעת בדיוק כיצד מתנהלות הוועדות הרפואיות ויודעת כיצד לייצג את הלקוחות מול המוסדות המבטחים השונים. כולנו מבוטחים בהרבה מאוד ביטוחים. אנחנו משלמים סכומי עתק, גם למוסד לביטוח לאומי, גם לחברות ביטוח חובה, ולכל מיני ביטוחים, כי אנחנו מנסים להכין את עצמנו לקראת היום שבו אנחנו נצטרך לשלם את הסכומים האלה עבור טיפולים רפואיים. אולם, להפתעתנו, דווקא ביום הדין, אנחנו מגלים לדעת שחברות הביטוח לא מתנדבות לשלם לנו את הפיצויים, אלא נהפוך הוא. לפעמים הן מערימות עלינו קשיים ביורוקרטיים, כך שאנחנו לא מקבלים בסופו של דבר את המגיע לנו. חשוב מאוד להיות מיוצג על ידי עורך דין שיש לו ידע ומומחיות בתחום. פעמים רבות לקוחות שואלים אותי, לשם מה עליי להיות מיוצג על ידי עורך דין? הרי אני יכול לייצג את עצמי בוודאי ובוודאי שבוועדה הרפואית בביטוח הלאומי. על כך אני נוהגת לענות שאתה לא יכול לייצג את עצמך מכיוון שאתה לא מכיר את השפה בה מדברים המומחים הרפואיים בוועדות הרפואיות או עורכי הדין או מסלקי התביעות למיניהם בחברות הביטוח. תארו לעצמכם, אדם שמדבר עברית על בוריה, מגיע לחבורת אנשים שדוברים רק יפנית, ומנסה להציג את המסר ולהעביר אותו בצורה יעילה. כמובן שהוא לא יוכל. לכן אני חוזרת, חשוב מאוד להיות מיוצג על ידי עורך דין שמומחה בתחום. זה רץ, תסתכלי 2 שניות מהחדשה והתחלה. תחום התמחות נוסף ועיקרי שלי הוא תחום ההוצאה לפועל ופשיטות הרגל. אני מייצגת חייבים מול הלשכות להוצאה לפועל בכל רחבי הארץ. המערכת הביורוקרטית של לשכת הוצאה לפועל היא מערכת שיכולה להיות סבוכה וקשה, ואני מייצגת חייבים מתוך הבנה שהתסבוכת הכלכלית שאליהם נקלעו מדרדרת את כל מערכות חייהם. לעתים היא מפרקת אפילו את הזוגיות ואת המשפחה, והחייבים נמצאים במצב נפשי קשה עקב הרדיפות של הנושים אחריהם. אני מלווה את החייבים ליווי צמוד ואישי, אני משתדלת לסדר להם את החיים ולייעץ להם אפילו בעניינים כלכליים. אני מגנה עליהם מפני הנושים כאשר אני מגישה בקשות לצווי תשלומים, לאיחוד תיקים, מייצגת אותם בחקירות יכולת, מסירה את ההגבלות ומגישה בקשות לביטולי עיקולים. במצב שבו החייב חייב חוב גדול מדי יחסית ליכולת ההחזר שלו, לעתים אני מציעה לו לפנות להליך של פשיטת רגל. הליך פשיטת הרגל מיועד לחייבים שנקלעו לתסבוכת כלכלית בתום לב ושלא באשמתם. הוא מיועד לחייבים שהיו עוסקים מורשים ולא לבעלי חברות בע"מ. מאוד חשוב לי לציין כי אני דורשת מלקוחותיי בדיוק מה שאני דורשת מעצמי. אמינות, הגינות, שקיפות והצגת כל הנתונים, תוך הבנה שמדובר פה בחיסיון בין עורך דין לקוח. אני מייצגת את החייבים תוך מתן ליווי אישי לאורך כל הדרך. אני רואה בלקוח שלי צוות, אנחנו נאבקים ביחד כשהמטרה שלנו היא משותפת, להגיע להפטר מהחובות, למחוק את החובות ולהגיע להכרזת פשיטת הרגל מהר ככל האפשר ובצורה הכי יעילה, תוך מזעור ההוצאות הפרטיות מכיסו של הלקוח. תחום חשוב נוסף שבו אני עוסקת הוא תחום המקרקעין והנדל"ן. אני מייצגת לקוחות, קונים ומוכרים דירות יד שנייה ויד ראשונה. אני עוזרת להם לתכנן את המס, מנהלת עבורם משא ומתן, עורכת חוזה ודואגת לרישום הנכס בלשכת רישום המקרקעין
או במינהל מקרקעי ישראל, או בחברה המשכנת, וזאת לפי המקרה. אני נותנת ליווי אישי וצמוד גם כאן, ומאוד חשוב לי המענה והזמינות ללקוח במהלך שעות היום. אני מייצגת לקוחות בבתי המשפט השונים, ויש לי ניסיון בליטיגציה. אני מייצגת לקוחות בכל הנושאים והתביעות בתחום האזרחי, ואתם מוזמנים להצטרף אל חוג לקוחותיי. אשמח לקבל אתכם למשפחתי. שיהיה לכולנו בהצלחה.